סרטי האקשן הגדולים ביותר. איך עושים את זה? סודות מהסרטים, בקרוב, בחינוכית 2. כתוב בספרים, בשירים, במפות הכוכבים, מה כולם? הקיץ של 20 פלוס, שני עד חמישי, 5:30 לחינוכית 2. הרבה לפני בברלי, כשדוסון עוד לא נולד, סדרת נעורים אחת שינתה את כל החוקים. דגרסי. That's why I like watching TV. סדרת הקל. Who needs this garbage? הלימודים, חברים ומה שביניהם. בכל יום בקיץ, שעה שלמה, שני פרקים ברצף. דגרסי, ראשון עד חמישי ב-4, חינוכית 23. בצהריים, זה מתחיל. אימה. היסטורים. מטל. הרפתקאות. קיץ חם, בכל יום בין 11 ל-1. עושים את החופש גדול, חינוכית 1. עיריית תל אביב יפו מציגה קולנוע שלא רואים בשום מקום אחר. פסטיבלים, הרצאות, סרטי חצות, האנשים שחולמים קולנוע, סינמטק תל אביב. ועכשיו בחזרה לשידור. תחרות קולות וצלילים 99, התחרות הארצית לרוק, פופ ומוזיקה קלה, פותחת את שעריה למועמדים חדשים. פרטים בטלפון 02-671-7726 או 02-671-6255. ההרשמה תסתיים ב-30 ביולי. צלצלו עכשיו. עוד הפעם. עוד הפעם דומינו, זה חוזר, שישי, 5:30, חינוכית 2. אנחנו קונים אותם על המשקל, בצומת. אנחנו אוספים אותם, מסדרים בארונות. פעמיים בשבוע מנקים להם אבק, ופעם בשנה מקדישים להם שבוע. הספרים שלנו, מה הם אומרים עלינו? אבירם הגולן, בקריאה ראשונה, שבת, 11, חינוכית 2. גברים קמים בבוקר ואומרים ברור שלא עשיתי שם. תגיד, יסמין, זה לא להקטין ראש. נער בן 18 אמר לנו, נאנסת רק מי שרוצה להיאנס. מתי לעזאזל ראית שריפת חזיות בהפגנה פמיניסטית? כל גבר שיתקף לי להכניס לי פאפה איזה אידיאלי. מי מפחד? מאורנה בן דור, מבט נשי, שבת, 11:30, חינוכית 2. קודם כל לא אפשרת לנו להקליט את הקטע הזה. למה? אני בכיתי. אתה עסקת בתיק הזה 7 חודשים, מן הראוי לבדוק אותם? לא היו לי מסמכים ביד, הם לא היו ביד. בלי לדבר איתך, בלי להתייעץ איתך, צמרטוט. לא. תיק תקשורת עם דוד גלבוע, שבת ב-12, חינוכית 2, ערוץ 2.